ברוכים הבאים לפודקאסט החיים זה כן הכל, כי החיים הם מה שיש לנו, חברים, משפחה, עבודה, נפש וגוף וכל מה שביניהם. אם החיים מעלים בכם שאלות ותהיות על התנהגויות, מחשבות ובחירות שאנחנו עושים, זה המקום בשבילכם. אנחנו, צור ומיתר, מדברים מתוך התהליך שלנו כבוגרים צעירים, שואלים שאלות קשות ומדברים תכלס. רצינו לדבר קצת על חינוך. חינוך, אני חושבת שזה אחד מהדברים שהכי חיברו בינינו בהתחלה. שנינו הגענו גם מתור נערים בחינוך הבלתי פורמלי, שזה היה משהו מאוד משמעותי ותפס הרבה מקום בחיים שלנו, וגם כשהתחלנו את החיים הבוגרים שלנו, תמיד מצאנו את המקום שלנו בחינוך בתור מדריכים. לא משנה, עבודות שעשינו, את רכזת גם רכזת נוער. אז עשינו אני ב5 שנים מאז שהשתחררתי עובד בחינוך. חינוך ועוד משהו כזה ליד, אבל... כן. אז מה אנחנו אומרים על חינוך? קודם כל, אני ניסיתי לחשוב מה זה חינוך. מה זה חינוך? מה זה הידע שאני רוכש בבית ספר? זה שאני יודעת לשחק טאק? מה זה חינוך? מעניין. מה זה חינוך? אז לפי ויקיפדיה, חינוך זה תהליך מתמשך לאורך שנות החיים, בו מתבצעת למידה ורכישת ידע, מיומנויות, דרכי חשיבה, ערכים או עמדות. אז פשוט הבנתי שאנחנו מתחנכים כל הזמן. נכון. אנחנו מתחנכים כל הזמן, וזה בחיים לא נפסק. בעיניי, המילים חינוך, הביטוי התפתחות אישית, באיזשהו אופן גם פילוסופיה, זה פשוט, זה אותה מילה לשלוש מילים שונות לאותו דבר פשוט. אני מסכימה איתך. לגמרי. אני רואה פה עוד איזושהי הגדרה, הקניית הרגלים, דרכי חשיבה והתנהגות, פיתוח המידות, האופי והכישורים הרוחניים של החניכים, בהתאם למטרה אידיאלית מסוימת. מעניין מה קורצ'ק אומר על זה. יש משהו כזה? אני, לפי הידע שלי, קורצ'ק פשוט היה אומר, תלמד את עצמך קודם כל, תדע מי אתה, וככה תדע מה אתה רוצה להעביר הלאה לילדים. כן, וואי, האמת שאתמול הייתה לי איזו שיחה. כן? עם שינשינית, שאמרה שהיא רוצה להעמיק יותר את הקשר שלה עם החניכים. ושאלתי אותה, אז מה הערכים שלך, מה המסרים שחשוב לך להעביר לילדים האלה? ופשוט תמשיכי לעשות את מה שאת עושה, עם הערכים האלה בראש, עם המסרים האלה בראש, וזה פשוט יעבור. כי זה מה שתדברי עליו, וזה איך שתתנהגי, וזה מה שיעבור לילד. אתה ממש צודק. השאלה שלי, מתי החינוך באמת מתחיל ומתי הוא נגמר? ברגע שאתה מתחיל את הפעילות, או שלא משנה מתי אתה נמצא עם אותם אנשים שאותם אתה מחנך, אז החינוך גם קורה בה. אני חושב שפשוט אין לזה, כאילו בטוח יש לזה נקודת התחלה, היא בטוח שונה באסכולות שונות, אבל אני אומר, כל דבר שאנחנו לומדים, הוא חינוך שלנו. נרצה או לא נרצה, כלומר, חינוך זה לא רק הבית ספר, וגם לא רק התנועת נוער, וגם לא רק החוג, זה כל דבר שאנחנו לומדים. ואם כבר היו מחקרים בעבר על זה שלהשמיע 4 עונות ויוולדי לתינוקות ברחם, גם עוזר, אז אולי כבר משם אנחנו לומדים. בדיוק גם חשבתי על זה. ולטוב, וכאילו באמת להשמיע מוזיקה שתפתח את המוח, ואת כל הדברים האלה, ואת כל החושים. ומצד שני, אם העובר בבטן נשמע את ההורים מתווכחים וצועקים ודברים כאלה, אז החינוך אפילו מתחיל שם כעובר, זה מדהים בעיניי. זה או מצבים מלחיצים, כלומר, אם האישה בהיריון אומרים צריכה להיות רגועה, כאילו בדיוק בשביל זה רגע להשרות את הרוגע גם על הילד, אחרת הילד כבר כאילו אני לא באמת יודעת כמה זה מדעי, כן, אבל כבר ברחם מין מזהה את זה, הכל, זה עובר אליו. כן, זה משמה. אני בטוחה שיש לזה איזשהו ביסוס מדעי, כי אחרת לא היינו מדברים על זה היום. כנראה. אם לא.
יש את זה, וגם מהרגע שאנחנו יוצאים מהרחם, יש את תיאוריות ההיקשרות בפסיכולוגיה התפתחותית, ומדברים על כאילו, ברמת עד כמה ההורים באים לילד בלילה. צרכים? זה משפיע. כן, הצרכים הבסיסיים שלו, משם אנחנו לומדים. בין הדברים הראשונים שאנחנו לומדים, זה האם הצרכים שלי מסופקים. ואני חושב שזה פוגש אותנו גם אחר כך בבגרות. פשוט כשאלה שהיא פחות מודעת, ואולי שאלה שצריכה להיות אפילו קצת יותר מודעת, האם אני ממלא את הצרכים שלי? האם אני מקבל את כל מה שאני צריך לקבל, עכשיו כשאני יכול לדאוג לעצמי? או עכשיו לא יודע מה, זרקו אותי לים ואני כאילו צריך לדאוג לעצמי באמת בחיים האלה, גם אם אני לא רוצה. זה ממש מעניין איפה שזה פוגש את הצרכים, עניין החינוך. כי בעיניי החינוך פשוט מלמד אותך איך לדאוג לצרכים של עצמך, מבלי לגרוע משום דבר אחר. תלוי. יש לי שיחה ממש מעניינת עם חבר שיותר סוציאליסט בדעות שלו, ואם תנהלי איתו את השיחה הזאת, אז כלומר, זה מאוד ברור שאם אתה מחונך, ניקח את זה רגע אחורה בשנים, אם אתה מחונך לקומוניזם, או אם אתה מחונך לקפיטליזם, אתה מבין שני דברים מאוד שונים על אותו עולם. אתה צודק, זה החינוך בתפיסה שלי. זה, כן. זה החינוך בתפיסה שלי. אני חושב שזה כאילו היופי, כל מקום יש לו את החינוך שלו, ויש אין ספור גישות חינוכיות. לגמרי. האחרונה שמעתי עליה היה לפני שנתיים וחצי, שמעתי על חינוך מונטיסורי. מונטסורי. כן. את יודעת על זה? בקטנה ממש, אני עוקבת אחרי מישהי באינסטגרם כבר הרבה מאוד שנים, אני לא יודעת, אין לי ילדים אפילו, אין לי שום דבר, היא מדברת על החינוך המונטסורי, ואני רואה אותה עם הילדים שלה, ואני אומרת, וואו, ככה בא לי. הילדים שלה אינטליגנטים ברמות, הם קטנים, יש לה תינוק בן פחות מ2, ילד בן 4, ועוד ילדה בת 6.5, 7, והם פשוט כל כך יודעים לדבר את הרגשות שלהם, הם כל כך יודעים לתפקד ביום יום. דיברנו על למלא את הצרכים שלנו, הם יודעים למלא את הצרכים שלהם, כמובן בגבול האפשרי כי הם עוד ילדים, אבל הם יודעים לתקשר, לדעתי, הרבה יותר טוב מרוב המבוגרים שאני מכירה בחיים. וואלה. זה כל כך מדהים לראות איך ההורים יכולים פשוט לפתח את הכישורים הנכונים אצל ילד, כדי באמת שהוא יפרח. אז תוך כדי שדיברת עלו לי שתי שאלות. כן. אחד אמרת אינטליגנטים, אמרת שכאילו הם ילדים מאוד אינטליגנטים, ואז אמרת גם ברגש, גם בתפקוד. כן. שזה אומר שגם פרקטית, טכנית הם יודעים לתפקד, וגם רגשית הם יודעים לדבר את הרגש שלהם. מעניין אותי כמה את חושבת שזה תורשה, וכמה את חושבת שזה חינוך. זה שילוב של השניים. זה ברור. אבל איזה חלק יש לזה בכל זאת בתורשה? כי יש את החינוך, ויש את מה שברור, ההורים מתנהגים, והאמא ואבא מלמדים איך לדבר את הרגש, איך תפקד ביום יום. אבל כאילו מרגיש לי שיש לילדים גם אופי מולד. בטוח שיש לילדים אופי מולד. בתור גם אחת שמאמינה באסטרולוגיה, אני חושב שלכל אחד גם יש משהו שהוא מגיע עם טבע משלו, ועליו אתה בונה את כל שאר הדברים שאתה רוכש במהלך החיים. אם זה מההורים שלך, אם זה מהבית ספר, הילדים בכיתה, המורה, חוגים, עניינים, אנשים ברחוב, טלוויזיה. אתה בונה על הפוטנציאל שקיבלת. אוקיי. את כל השאר. הפוטנציאל, זו המילה בעיניי, כן. אוקיי, זה מגניב, ואני חושב שגם כאילו להורים, נראה לי להפוך להיות הורים, אנחנו לא יודעים, נעשה על זה פרק בקרוב ואנחנו נדע, אבל אני חושב שבלהפוך להיות הורים יש משהו שמאוד מאוד משתנה בך, ואתה הופך באופן אוטומטי להיות איש חינוך, להיות דמות לחיקוי, אם אתה רוצה או לא רוצה. נכון. ואז שם צריך, תמיד יהיה שם איזה מתח, לדעתי, בין הדמויות. זאת אומרת, אני אבא או אני אמא, ועדיין אני גם איש חינוך, ועדיין אני גם בן אדם שאני. זה לא רק מעניין כן, ממש. אני חושבת שזו נקודה שאתה
פשוט שם לעצמך מראה מול הפרצוף, ואומר איזה אבא אני רוצה להיות, איזה מחנך אני רוצה להיות, כאילו, איפה זה נפגש. פגשה אותך השאלה הזאתי? כן, אני חושבת, אומנם בגילי המאוד צעיר, אני חושבת על היום בו אני ארצה או לא ארצה, אגיע למקום שאני אצטרך בכלל להתמודד עם השאלה הזאתי, לגבי ילדים, ואני אומרת, כאילו, אני כל כך אוהבת ילדים, ואני כל כך רוצה את זה, וזה כל כך גם מפתח אותי בתור בן אדם להביא ילדים. זה חלק מהותי, לדעתי, מלהיות בן אדם, לפחות בשבילי. אני חושבת שזה משהו שהוא יהיה מאוד נכון עבורי. אבל, מצד שני, אני יודעת שאני לא אצליח לעשות הכל ב-100%, ואני לא אהיה אימא מושלמת, ואין מה לעשות, כי אין דבר כזה אימא מושלמת. אין. כי לא משנה מה אתה עושה, תמיד יש את הצד הנגדי שיטען שדווקא מה שעשית הוא השגוי. וזה נורא קשה לי לחשוב אולי אני אהיה אימא טובה, אבל אני אף פעם לא אצליח ב-100% להביא את מה שהילד צריך. מה זה מה שהילד צריך? כאילו, אני חושב שאת הצרכים הבסיסיים שלו מן הסתם תספקי לו, ואפילו את המעבר, כאילו, את הרגשיים ואת האכלה, ואת הלימוד, אבל כאילו מין מה... לא יודע, מה זה צריך? שוב, מה זה צריך? כי אני חושב, כי אני מסתכל עליך ואני אומר, ברור שאת היא אימא טובה, אז, וברור שתתני לילד את מה שהוא צריך. אז אולי אנחנו מדברים על הפריבילגיות של אחר כך, על איך אני שם אותו במקום גבוה בחברה, איך אני דואג שהוא יהיה במקום גבוה בחברה, ומסתדר ומתפקד ושיכול לצמוח. אני לא חושבת לכיוון הזה. תן לי אספר לך משל. כן. סיפור הודי עממי. וואלה, איך אני לא מכיר. אז היה ילד אחד שפגש בגורו. והגורו החזיק משהו ביד. הילד הסתקרן נורא ושאל אותו, מה אתה מחזיק ביד? אז הוא עונה לו, יש לי פה גולם של פרפר. ועוד כמה שעות הוא אמור לבקוע, אני מחזיקה. הוא אמור לבקוע, וכשזה יקרה, אתה תראה שהקירות של איך קוראים לזה? של הביצה? זה לא בדיוק של ביצה. של הקליפה? הקירות יתחילו להיפתח. של הגולם, אוקיי. כן, של הגולם. כן. הקירות יתחילו להיפתח, והפרפר הוא ידפוק חזק, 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 וינסה להשתחרר מתוך הגולם. אז הילד אומר, וואו, זה ממש מגניב. אפשר כאילו לקחת אותו אליי הביתה? אז הגור אומר לו, אין שום בעיה, אתה יכול לקחת אותו לך הביתה, אבל תבטיח לי שכשאתה לוקח אותו הביתה והוא מתחיל לנסות לצאת מהקליפה שלו, מהגולם שלו, אתה לא עוזר לו. אז הילד הבטיח. לקח את הגולם הביתה, ובאמת תוך כמה שעות, כמו שהגורו אמר, הפרפר התחיל לצאת מהגולם. והפרפר נאבק ונאבק מפרפר בכנפיים שלו. מפרפר בכנפיים שלו, ולא כל כך מצליח לצאת החוצה, והילד רואה את הפרפר וחושב לעצמו, הפרפר סובל, אני חייב לעזור לו, הוא לא מצליח לצאת, ובאמת מה שהוא עושה, זה לוקח כזה שתי אצבעות בעדינות, מנסה לעזור לו, פותח את הגולם, והפרפר מנסה לעוף, מנפנף, נופל לרצפה ומת. הילד לוקח את הפרפר, חוזר לגורו, תראה, הוא מת. אז הגורו מסביר לו שבעצם כשהוא עזר לו לפתוח את הקירות של הגולם? של הגולם. יש לזה שם, אני חייבת... יש לזה שם. כן. כשעזרת לו לפתוח את הקירות, אתה בעצם מנעת ממנו את האימון ואת הפיתוח של הכנפיים של עצמו. אז כשהוא יצא, הכנפיים שלו היו כל כך חלשות שהוא לא הצליח לעוף, וזהו, והוא מת. אז מה אנחנו לומדים מזה? מה אנחנו לומדים מזה?
אנחנו כל כך רוצים לעזור, וכל כך רוצים לתת, וכל כך כאילו, אנחנו מרגישים שאנחנו אמפתיים, ואנחנו אוהבים, אבל הדרך שבה הילד רצה לעזור לפרפר, היא לא הייתה הדרך הנכונה בשבילו, בשביל הפרפר. והילד, הוא חשב שהוא עוזר, אבל הוא לא עזר. אז זה בדיוק מה שאני מפחדת ממנו בהורות. אני מבין מה את אומרת, כי הוא לא תמיד הדרך של האיש חינוך, של ההורה במקרה הזה, היא הדרך שנכונה לילד, גם אם זה מה שההורה חושב, וגם אם זה מה שהוא חושב שזה הכי נכון לילד, ואני מכיר אותו הכי טוב, וזהו, אני יודע מה יעזור לו, לפעמים הוא באמת מונע ממנו לאמן את הכנפיים של עצמו. אני זוכר את עצמי אומר להורים שלי לא מעט פעמים, תנו לי ללמוד על בשרי. הבנתי בגיל מאוד מוקדם שככה אני לומד הכי טוב, לא מתיאוריה וזה. אגב, אפילו בגיל 21, כשהלכתי להוציא רישיון, מביך להגיד את זה. אפילו בגיל 21 שהלכתי להוציא רישיון, ועשיתי תיאוריה, לא עברתי אותה איזה פעמיים. כי עשיתי אותה לפני שהתחלתי לנהוג. וברגע שהתחלתי לנהוג, אז חזרתי לתיאוריה אחרי 5-6 שיעורים, ועברתי ישר. אותו דבר קרה לי גם בצבא, קורס מפקדים. אנחנו לומדים את כל התפקידים האחרים בטנק בעצם, והייתי צריך ללמוד נהיגה בטנק, ועשו לנו סימולטור, ואני בשיעורים הייתי אאוט, ושוב, התיאוריה לא נכנסת לי לפני, כאילו, לא נכנסת לי הרבה מהתיאוריה לפני הפרקטיקה. נכנסתי לדברים בסיסיים, מה שאני אצטרך, וכאילו, נכנסתי לסימולטור, נכשלתי של החיים, אמרו לי, צא החוצה, תפתח ספר. ממש, תעשה ככה. איך שפתחתי שוב פעם את הספר, פתאום הכל מסתדר, פתאום הכל נכון, נכנסתי עוד פעם לסימולטור מושלם. הילד, ממש בעיניי, ילדים צריכים ללמוד דרך פעולה, דרך חוויה, דרך לעשות את זה, דרך להיכשל בזה, והתפקיד שם של האיש חינוך הוא יותר להחזיק את הכישלון, להחזיק את הרגשות שיש לילד בכישלון הזה, ולהצמיח אותו משם. ולהגיד לו, זה בסדר שאתה מרגיש ככה, ובוא נראה קדימה, בוא נראה הלאה, איך אתה לומד מזה. אם מפתחים את זה בילד מגיל כזה צעיר, שהמוח שלהם פלסטלינה, אפשר להגיע כל כך רחוק, אבל שוב, אנחנו לא יודעים אם זה מה שהילד צריך. ופה קצת בקטע פילוסופי, אין לנו מה לעשות עם זה. עד שהילד מדבר, לומד את הצרכים שלו, אבל... אני חושב שאם נשאל הורים, הם יגידו לנו שהילד מדבר, שהילד אומר מה הוא צריך, שהילד מתנהג את מה שהוא צריך. פתאום שמתי רגע את אחותי בראש, שיש לה ילדה קטנה, לגמרי, היא מתקשרת איתה, גם כשלא היו מילים. ראיתי סרטון של איזו שחקנית אחת שמסבירה איך היא התנהלה עם כל החיתולים והיציאות של התינוקות שלה. בעצם לא היה אצלם חיתולים. היא הגיעה מתוך מקום כזה שהתינוק, כשהוא צריך לעשות צרכים, הוא מסמן לך. וכשאתה לומד את הצרכים האלה, אתה יודע איך לנתב את הילד שלך, ללכת לעשות את הצרכים בדיוק כמו שצריך, ולא בתוך החיתול, ולא להסתובב. באיזה גיל אבל? מגיל 0. מגיל 0. מגיל 0 בלי טיטולים. וואו, קשוח. כן. בהתחלה זה קשוח, אבל אתה מאמן את עצמך לקרוא את הסימנים האלה שהילד נותן לך, שהתינוק נותן לך, וככה אתה קודם כל מפתח את העצמאות שלו ברמה הכי כאילו בסיסית בחיים, ואתה גם מאמן את עצמך לקרוא את הילד ואת הצרכים שלו, מעבר לקקי. כן, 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 יש לזה הרבה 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 יתרונות, שאני מצליח לראות את זה, פשוט זה תופס אותי בניגוד לשיטה הקלאסית של גמילה מטיטולים באיזה גיל 2, כשכאילו קראתי על זה קצת, ומסתבר שילדים באזור גיל 2 מתחילים ללמוד מה זה בושה באופן טבעי. וכאילו משם מגיע גם באופן טבעי הרצון של ילד להיפטר מהטיטולים. זאת אומרת, זה כבר לא נעים לו, הוא כבר מבין שהוא מחרבן על עצמו. הוא כבר מבין שהוא משתין על עצמו. והוא מבין שזה לא נעים, והוא מבין שמסתכלים עליו, והוא מתחילים ללמוד באופן טבעי בושה, משהו שלא היה שם עד אז, שזה מעניין בפני עצמו. ומעניין מה זה עושה כשמלמדים את זה לפני כן, כשמלמדים את התינוק את זה כהרגל.
ומה זה עושה לשלב הבושה. מעניין איך זה משפיע, באמת. אבל אין ספק שאת מאמנת את הילד שלך, כאילו להיות סופר עצמאי, כאילו באמת ברמת הצרכים הבסיסיים שלו, זאת אומרת שאחר כך הוא גם ידאג לצרכים הבסיסיים שלו. ממש מינקות, גם ראיתי לפני הרבה שנים, שיש ממש שפה של תינוקות, זאת אומרת, כשהם רעבים הם יעשו צליל כזה, כשהם נכון. עייפים הם יעשו צליל אחר. יש ממש שפה, ואנחנו... זה חבל שהורים פחות מתעמקים בזה, בעיניי. נכון, אבל אני חושב שגם כל ילד, הוא כאילו, יש שפה משותפת לתינוקות, לפחות באיזה אופן רחב, אבל כמו שאמרת, אתם מאוד לומדים את הילדים. לומדים את הסימנים הקטנים שלהם, את הניואנסים שלהם. לא סתם ההורים שלנו, לפעמים יודעים להגיד לנו בחיים הבוגרים. אני מוצא את עצמי בחיים הבוגרים מתייעץ יותר עם חברים מאשר עם ההורים, ועם אנשי מקצוע, ועם אנשים שקשורים בנושא. ולפעמים ההורים עלינו, כאילו על כל אחד מאיתנו, ידעו לתת איזה משפט אחד, בול במקום, שנוגע, שיודע לעשות את העבודה, כן. כי הם ההורים שלנו, כן, כי הם מכירים את הניואנסים שלנו, פשוט כי הם הסתכלו עלינו גודלים. פשוט ככה. ואני, כאילו אם תשווי את זה רגע לעבודות שלך ושליווית שנים במקומות חינוכיים, אני חושב שיכולת לראות את זה גם בהיכרות שלך עם ילדים, עם נוער שליווית. פתאום סוף השנה את קולטת שאת מכירה את הניואנסים, יודעת לזרוק להם משפטים במקום, יודעת לגעת להם בנקודות בצורה שהיא חכמה, אלגנטית ומפתחת. וזה מעניין, ושוב פעם, הקונפליקט בעיניי של עד כמה אני נותן למתחנך את מה שהוא צריך, הוא אינסופי. הקונפליקט הזה תמיד יהיה שם, כי ניקח אותנו כמה משפטים אחורה, עדיין לעניין הגמילה המוקדמת מטיטולים, זה יכול לפתח עצמאות, וזה יכול לעשות לו אובססיה מצד שני כאילו בחיים הבוגרים, זה יכול לעשות לו אובססיה לצרכים בסיסיים ולשליטה בסוגרים. וואו. כאילו זה יכול ללכת לפה ולפה, אנחנו לא יודעים, תלוי בילד, תלוי בהורים, תלוי אין, בגלל זה גם התחלת ואמרת, אין הורים מושלמים, אין אמא מושלמת. נכון. אין אבא מושלם, לא כאילו, אנחנו עושים טעויות, אנחנו בני אדם, ובסוף, אולי החינוך האידיאלי הוא כזה שמלמד איך לעבור אתגרים. איך להטיל דברים בספק, גם את הדברים של ההורים שלך. איך להיות, כאילו, עצמאי. כזה, אבל בחשיבה ועצמאי, לא יודע, גם בזה יש פאקים. אין מושלם. בטוח. אתה יודע מה עלה לי לראש? קיבוצים. קיבוצים. כאילו, בעיקר פעם שהיה את החדר ילדים וכל הדברים האלה, שהילדים באופן שיטתי היו פשוט פחות גדלים עם ההורים שלהם, יותר עם שאר הילדים והמטפלות של הקיבוץ. נכון. מעניין אותי שם איפה זה בדיוק מתחבר עם הסמכות של ההורים ועם החינוך של ההורים, כמה החינוך של ההורים באמת נתפס כשאתה גדל פחות איתם. אז לדעתי בקיבוצים, אולי השאיפה, לפחות הישנה, הייתה, החינוך זה החינוך הקיבוצי. זה לא החינוך של ההורים. כלומר, אתה גודל ומתחנך בחינוך הקיבוצי מגיל 0. ואיך אתה מסביר את זה שכל אחד, כל בן אדם יוצא משם בן אדם אחר, אם הם מתחנכים אותו דבר? זה, גם כל אח במשפחה יוצא בן אדם אחר. זה אולי קשור בגנים ובאופי המולד כזה, לא יודע. אבל גם ההורים, כלומר, זה לא שהם לא מתראים עם ההורים שלהם, זה לא שהם לא חווים את ההורים שלהם. יש שם איזה חלק. פשוט הרוב זה באמת מי שאיתך ומטפלות וזה, וכאילו... אבל החינוך הקיבוצי, יש בזה הרבה מעבר. זאת אומרת, אם אצלנו בקרמיאל, את לא חייבת ללכת לעד לא יד. נכון? את לא חייבת. אז אצלם בשבועות, כל הקיבוץ הוא בשבועות. שבועות. כל הקיבוץ הוא בשבועות. כאילו, כל הקיבוץ לובש לבן, וכל הקיבוץ משפריץ מים, וכל הקיבוץ גבינות, והכל זה כולם. וכולם מכירים, וכולם יודעים, וגם אם לא סיפרת אז יודעים, וכאילו, זה הרבה דברים שהם מעבר, זה לגדול באיזושהי אווירה. הייתה לי מנחה שהייתה גדלה בקיבוץ, והיא סיפרה שהייתה איזה ילדה אחת אצלם מסכנה באמת, שהדביקו לה איזה כינוי בכיתה א', והוא הלך איתה עד כיתה י"ב. וואו. לנו יש לפחות האפשרות לבחור בבית ספר אחר, שפחות מהחברים שלנו נמצאים שם. נכון.
ושם זה לא תמיד אפשר, היום ברור שיותר, אבל שם זה לא תמיד אפשרות. רציתי לשאול אותך שאלה. כן. מה הסיפור שלך עם חינוך? איך הגעת לעבוד בחינוך? למה הגעת לעבוד בחינוך? אוקיי. זה התחיל שאני הייתי בעצמי חניכה בתנועת הצופים. הייתי בצופים מכיתה ה' עד כיתה י"ב, המשכתי לשנת שירות. ומבחינתי, כל השנים שלי בצופים היה ברור שאני שם בשביל להיות מדריכה. למה? אין לי מושג. זה הרגיש משהו נכון, זה הרגיש כאילו יש לי כוח לשנות וכוח להשפיע, וגם אם זה היה זמני, הראי לאותה תקופה, לאותם אנשים, וגם אם, לא יודעת, זה פשוט הרגיש כמו משהו שאני חייבת לעשות. כמו נגיד הפודקאסט הזה. הרגשתי שזה משהו שאני חייבת לבוא ולעשות, ולדבר ולהביא את המילים שלי, כי אני, מדברים כל הזמן על דוגמה אישית, ודוגמה אישית, ודוגמה אישית. משהו שאני חושבת שמאוד הבדיל אותי מהחברים שלי, כשכולנו היינו מדריכים פשוטים בסופו של דבר, זה שאני לא הלכתי לפי דוגמה אישית, אלא לפי אישיות לדוגמה. גם כשאתה לא בפעילות של הצופים, אתה צריך להיות הדמות האולטימטיבית, עד כמה שאפשר, כן? פה לא נתמם, כן? אני לא הייתי מושלמת, אבל שאפתי להיות הדמות שאני רוצה להעביר להם, גם מעבר לשעות הפעילות. והרגיש לי שזה ערך שאני חייבת להעביר הלאה. ככה את מביאה את זה הכי אותנטי. כן. זאת מלמדת אותם כאילו, גם, נראה לי זה המסר. תהיו אותנטיים, תהיו אתם. תהיו אותנטיים, תהיו אתם, ותהיו טובים, כי זה מין מוטו שיש לי, תהיו טובים לאנשים. ותעזרו, וכאילו, לא סתם גם, יש את דברות הצופה דברו אמת, הצופה עוזר לזולת, נאמן לעמו, למדינתו, לארצו, כאילו יש הרבה מאוד ערכים שבתור בן נוער הם מאוד מתפספסים לך, אבל אצלי הם נכנסו, והם השתרשו. והיה לי מאוד עמדתי, אני עדיין עומדת מאחורי האג'נדה של הצופים. וזה הרגיש לי כמו משהו שמאוד חשוב להעביר הלאה, גם כשלא עבדתי בצופים, גם אחרי שסיימתי את השנת שירות, בין אם זה בשירות הלאומי שלי כשהייתי בבית ספר תיכון, או שהייתי רכזת נוער והיו לי שם גילאים מא' עד י"ב, או כשעבדתי כסייעת בגן, ילדים קטנים. בכל מקום מצאתי איפה להביא את הערכים שלי לידי ביטוי. וואו. אז נשמע לי שזה מקום, מצאת מקום טוב להתבטא בו, גם כמקום שאת מצליחה לבטא את עצמך בו. וזה ממש חשוב מבחינת כאילו העבודה ומה שאנחנו מתעסקים בו ביום יום. וגם כאילו הקטע עם האישיות לדוגמה, זה ממש, אחד זה חדש לי, וזה דרך יפה להסתכל על זה. פשוט אני מרגיש שאצלי זה מביא איתו הרבה ביקורת עצמית. כלומר, ישר התחברתי, הזדהיתי, אמרתי, כאילו, ככה אני תופס את זה גם בלי לדעת עד עכשיו את השם של זה. אבל זה מביא איתו הרבה ביקורת עצמית בשבילי, זה כאילו... אז אם אני לא המושלם הזה, האיש חינוך המושלם, או הבן אדם המושלם, אז אני גם לא האיש חינוך המושלם. כאילו, שלא צריך להיות מושלם, אבל... טעות אחת שאתה עושה פה, וישר זה השלכה ומה קורה, כאילו, כשאתה מגיע לחינוך, איך זה תופס אותך בעולם החינוך, בעבודה שלך, כאילו. והיו פעמים שחשבתי, אוקיי, אז אני אעזוב, אז אני לא מסוגל להתמודד עם זה. וואלה. אז כאילו, לפעמים לא מסוגל להכיל את המורכבות שיש בין זה שאנחנו, מי שאנחנו, כאילו יש אותנו ויש את אנשי החינוך שאנחנו. הם משתדלים שהם יהיו קרובים, אבל הם לא תמיד יכולים להיות קרובים, כלומר, עד כמה שגובה העיניים, ועד כמה שלא משנה באיזה גיל, אז להתאמץ לדבר בגובה העיניים. גם זה, להתאמץ לדבר בגובה העיניים, זה כשלעצמו מתנסה, כאילו, אתה מחפש איזשהו גובה העיניים, במקום פשוט לדבר באופן אותנטי את מי שאתה.
אז בעיניי פשוט, כן, להביא את מי שאנחנו. אז בגדול עד פה אמרנו שהחינוך הראשוני כזה מגיע בבית, וגלשנו כזה לתנועות נוער, ויש לי כזה תהייה. הרי בתנועות נוער זה ילד מחנך ילד. נוער מחנך נוער. זה משהו מאוד מאוד מדהים. זה מדהים, יש בזה מהטוב ומהרע, זה מדהים. בעיניי שנותנים לבני נוער לחנך, הם לומדים הרבה יותר. על עצמם, כאילו. הם מבינים את מה שאת הבנת כבת נוער. כן, וכשאני באמת חושבת על זה שבגיל 15 ו-16 זה מה שעשיתי, מהמם. וכאילו, אני גם חושבת על ההתפתחות שלי בתוך כל הדבר הזה, ואיזה שוני יש באדם המחנך שהייתי אז לבין האדם המחנך שהייתי היום. אתה גם דיברת מקודם על זה שאתה מרגיש שאסור לך כל כך לטעות, או כשמדברים בהקשר של אישיות לדוגמה, אבל אני חושבת שדווקא לטעות, זה הדבר שמראה את האנושיות שבך. ודווקא לטעות, להגיד, אני לא יודע, או בוא נבדוק ביחד, זה מה שהופך אותך להיות דמות מחנכת הרבה יותר טובה ומפתחת, כי אם אתה מתפתח ביחד עם הילד, עם הנער, אז זה רק מלמד אותו שיעור לחיים שלא תמיד אתה תדע הכל. נכון. ולא תמיד אתה תעשה דברים נכונים. נכון. וזה בסדר להגיד, אני לא יודע, ומסכים מאוד על הדברים האלה. אני שואל יותר על מקומות שבהם את שואלת את עצמך ברמת המוסר שלך. זאת אומרת, אם המוסר שלי פה, יודעת, הוא נקי, מה זאת אומרת? מכוון טוב. סתם, תתפסי את עצמך פתאום מאוד שיקורה. מאוד שיקורה, ועושה, ומדברת שטויות או נהנית, כאילו, וזה. ופשוט מהצד, אם היה שם עכשיו מתחנך שלך, אז מה, כאילו, מבינה, זה נגיד שם יכול לשבת לי. מצד שני, גם על זה אפשר להלביש את זה באותם משפטים שאמרת. הילד לומד שכאילו יש הקשרים שזה בסדר, וכל עוד זה מוגבל, או יש מי ששומר עליי, ואני שומרת על עצמי, וכזה. וגם פה זה המקום שלה לטעות, ואיך אני בכל זאת קם מזה, ותראה שאני גם לא נשבר מזה, ואני קם אחר לעבודה, אז אתה רואה אותי שגם בזה אפשר להשתמש בחינוך, אבל זה עדיין תופס אותי במקומות האלה. אוקיי, אז אתה מרגיש שיש לך בעיה של מוסר שם. זה מוסר, ביקורת עצמית מאוד קשה. זה נורא מעניין. כי דווקא מרגיש לי כאילו אם לא היית איש חינוך, לא היית חושב על זה בכלל. ברור, ברור. אבל לא סתם גם הגעתי לחינוך, כי אני כן חושב על הדברים האלה, ולא סתם אני מתעסק בהתפתחות אישית, כי כן אני חושב על הדברים האלה. זה, כאילו, זה חלק ממי שאני. ובעיניי, אגב, סתם משהו שכבר קרה, יצא לי לחשוב, ותפסתי את עצמי עם המחשבה הזאת השבוע בדיוק, יצא לי לחשוב כבר בעבר, כאילו להשוות את עצמי לאנשי חינוך שעובדים איתי. כל פעם היו אנשים אחרים, אבל תמיד הייתי כזה, בטוח אני הכי פחות טוב, הכי פחות מתחברים אליי, הכי פחות זה. זה היה נכון רק בשנה אחת, רק בשנה הראשונה שלי אחרי הצבא בהדרכה. הגעתי כאילו לא מאוד מוכן, הייתי מדריך טוב, אבל הגעתי לא מאוד מוכן. וחוץ מהשנה הזאת, זה כאילו, זה פשוט לא היה נכון, זה היה פשוט תפיסה לא נכונה שלי את עצמי, ואיזושהי ביקורת עצמית מאוד, מאוד חזקה, כשבסופו של דבר כל המתחנכים כאילו אומרים, אוקיי, כן היה פה איזה משהו משמעותי איתך, גם אם אנחנו לא מאוד התחברנו, יש מילים שאמרת שנכנסו לי, כאילו, וההוויה שלך, וזה, שמעתי הרבה דברים. ועדיין, לא יודע, הביקורת העצמית הזאת היא שם, אין מה לעשות. זה... אני חושבת שגם בתור מחנך אתה חייב
אתה חייב סביבה שתאפשר לך את זה. אני אתן דוגמה. בשנים שלי בתור מדריכה בצופים, היה לי את המעטפת הזאת של השבט, של החברים של השכבה שלי, והמרכזת הבוגרת והמרכזים הצעירים גם, כולם שידעתי שיש מי שדואג לי, שיש מי שמחפה עליי. ואז כשיצאתי לשנת שירות, שם הרגשתי שאיבדתי כל יכולת הדרכתית, והייתי צריכה לבנות לעצמי את המעטפת הזאת ולהרגיש שוב בביטחון, כדי לאפשר לעצמי באמת ללכת ולהדריך כמו שצריך. וכן, זה מדהים שצריך את התמיכה הזאת, תמיד לא משנה מה, כאילו מכל הכיוונים. כי אם יהיו לך אין סוף תובנות וערכים שתרצה להעביר, אם אתה לא מצליח להיות בטוח בעצמך לבד, אתה חייב לבנות את זה. ווואלה, בתור בן אדם זה מפתח. ברור. זה עושה הרבה. אני חושב גם הליווי, אחד ליווי בתור אנשי חינוך, לא משנה באיזה תפקיד הוא ממש חשוב, כי מקבלים פרספקטיבות שונות פתאום מאנשים, ואתה מבין כמה כל ילד הוא שונה, וכמה, גם אם אני המדריך או המנחה או המלווה שלו, לא בטוח שכל דבר שאני עושה פה מתאים, ואולי להתייעץ עם עוד מישהו, עם עוד 2 אנשים, עם עוד 4 אנשים, יביא לי פרספקטיבה שונה על הילד, משהו פתאום מתחבר, לקבל כלי כזה יפה. אם חוזרים רגע לקיבוצים, זה גם חלק מהחינוך הקיבוצי, המעטפת שמקבלים, ובכללי זה חשוב שתהיה לילד את המעטפת הזאת, כי כמו שאמרתי על המתייעצים, כאילו זה פשוט עוד דמויות משמעותיות בחיים של הילד, שהוא יכול לקחת קצת מפה וקצת מפה וקצת מפה, ובסוף זה מה שמפתח, כי אני חושב, אם גודלים רק עם 2 הורים, או עם הורה אחד בחלק מהמקרים, כאילו חסרות שם עוד דמויות משמעותיות. הילד מאוד חד גוני, מאוד דומה להורה, או מאוד הפוך, לא דומה להורה, כי הוא באיזה שלב מרד כזה. יש לי שאלה. כן. אוקיי, אתה חושב שמידת ההשקעה שיש במדינה בחינוך בלתי פורמלי היא מספיקה? לא. ממש לא. ממש לא. יש הרבה, פשוט הרבה גם מגיע ממימונים פרטיים. זה שהמדינה מחליטה, אומרת כזה, כן, אני אאשר את זה, אני אאשר לך לעשות את זה. חבר, זה גם ממימון פרטי, אני לא מבין כאילו מה אתה מאשר לי או לא מאשר לי, אני... כן. כזה, אז הרבה דברים מגיעים ממימון פרטי, יש חלק מהדברים שמגיעים במימון המדינה, ובאמת אז הם גם באים עם סטנדרטים מסוימים, אבל מעטים הדברים, פלוס זה משהו שאפשר הרבה פחות לשלוט בו, והוא משהו הרבה פחות מקבע, חינוך בלתי פורמלי, ויותר פותח ומאפשר, וזה לא מייצר אזרחים שהם יעילים למדינה. אוקיי. זה מייצר את ההפך. ואיזה מסגרות כן מייצרות? בית ספר. בית ספר. בית ספר ואקדמיה מייצרים אנשים שהם יעילים למדינה. אז אני אגיד לך מה. בסוף שנות ה-60, זה נהיה ממש מדיניות בארץ, שיהיה חינוך בלתי פורמלי. למה? זה הגיע כמענה לחוסר שביעות רצון מהחינוך הפורמלי. זה הגיע כהשלמה. אז זה מצחיק שאתה אומר שדווקא מהחינוך הפורמלי בבית ספר, וזה זה מגיע, כאילו אנשים נבנים ונהיים יעילים למדינה. אני לא אומר את זה באופן חיובי שהם נהיים יעילים למדינה. אוקיי. אני אומר את זה באופן ממש לא חיובי. אוקיי, אז זה, אוקיי, סבבה. ממש לא חיובי. כי כשהמדינה מפקחת עליך ועל החינוך שלך, אז המדינה מכניסה לך. והמילה מדיניות לא מגיעה משום מקום, בסדר, מגיעה ממדינה. מה המדיניות שהמדינה רוצה להכניס, על מה היא רוצה לחנך, מה תוכניות החינוך שלה, ולשם אנחנו הולכים. שמעתי איזה עניין על בתי ספר, בתי ספר כאילו כמו שאנחנו מכירים אותם היום, סוף מלחמת העולם הראשונה לדעתי, ניסו להבין כל מיני מסקנות במלחמה. אחת המסקנות הייתה
שהחיילים הם מאוד אינדיבידואליסטים. כזה. האמת שראיתי את זה באיזה פודקאסט, אז מצחיק שאני מדבר על זה בפודקאסט. בקיצור, ניסו להבין איך הופכים אותם ליותר צייתנים. התשובה, בית ספר. עכשיו, לא מתוך, זה לא הסיבה היחידה שאני אומר את הדבר הזה, שאני אומר על זה שבית ספר מייצר אזרחים יעילים, כי זה פשוט ככה, אתה כאילו לומד את המדיניות של המדינה, את מה שהמדינה רוצה שתלמד. ברור שמתחלפת פה ממשלה כל שנתיים, אז זה ממש לא רלוונטי, בכלל מבלבלים את הילדים ומייצרים אזרחים עוד יותר לא יעילים למדינה, אבל בגדול, רוצים שתהיה אזרח משלם מיסים. זה הסיפור, ואזרח משלם מיסים צריך שתהיה לו עבודה טובה, ולכן החינוך שאנחנו מקבלים, לא שהוא חינוך טוב בבית ספר. פלוס, קחי את זה, אני לא מזלזל, יש הרבה מורות שמאוד אהבתי, והרבה מורים שמאוד אהבתי בבית ספר, כי הם היו אנשי חינוך שמעבר, כי הם לא היו מורים בבית ספר. כן. ואותם אני מאוד מעריך, אבל חוץ מזה, מערכת החינוך לא בא לעשות שום דבר חוץ לגרום לנו לשנן לבגרויות, להקיא את החומר הזה. עזבי, בקורונה ועכשיו במלחמה עד כמה הקלות יש בבגרויות, אנחנו מוצאים פה תלמידים עם ידע ברצפה, ידע שהוא כאילו סתם לשון, כאלה, דברים שהם באמת, אם יש דברים שחשובים בבית ספר, זה לשון, קצת חשבון, היסטוריה לדעת, כאילו, וגם זה מגיע ממקום, וואי, הכנס אותי עכשיו לדבר על בתי ספר, את רואה את הפנים שלי, פתאום אני מתחיל לדבר מהר, פתאום זה, כאילו בכלל זה שאנחנו, לא יודע, זה כזה מורכב, בסדר? אבל בגדול אני אגיד, החינוך הפורמלי הוא כושל במדינת ישראל. אני יכולה להסכים. המקום היחידי שקיבלתי בו חינוך בחיים, כנער לפחות, שקיבלתי בו חינוך שהתחברתי אליו, זה היה דווקא בית ספר פרטי, כי החלטתי בסוף כיתה י"א שנמאס לי, ושאני עובר בית ספר. וההורים שלי היו צריכים לשלם על זה המון כסף. זאת אומרת, אם אין לך את זה, ואנחנו מגיעים פה כבר להזדמנויות ומעמדות, אם אין לך את זה, זה גם, אז חינוך שלך תלוי בזה. והייתי יכול להידפק בבית ספר הזה ולצאת בלי בגרות, כי פשוט לא היה לי טוב בו, לא שאל לו תלמיד טוב, מאוד סקרן, מאוד אוהב לדעת, מאוד לומד, אבל משהו בשיטה, לא יודע כמה ילדים היו איתך בכיתה? היינו כמעט 40. אנחנו היינו 42, 3, משהו כזה. כן. כיתות ענקיות, אני חושב שהפריע לי שהייתה איזה מורה ש3 שנים לא זכרה את השם שלי, ואני יודע להגיד בדיעבד, לא שהייתי איזה ילד שקט בכיתה, ילד שקט רגע בהוויה, כן, אבל דומיננטי, שואל שאלות, עונה על שאלות גם. פשוט לא זכר את השם. לא רק את שלי, של הרבה תלמידים. כי אתם פשוט עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. אחד ממאות. בדיוק. אחד ממאות. וזה הופך להיות מפעל, ואז כשאתה רואה שזה הופך להיות מפעל, אז מה אני בעצם? אני מוצר על פס ייצור. נכון. מה המוצר הזה צריך... כי זה לא גם הכיתה הזאת, וזה לא רק השכבה הזאת, או בית הספר הזה, זה גם כל שנה מחדש. ולכל מורה, אלפי תלמידים, כאילו, תחשוב, אלפים. תחשוב, אתה עכשיו רואה מורה ברחוב, כאילו, בקרמיאל, כמה תלמידים עברו אצלה. וואו, מלא. וקרמיאל זו עיר קטנה. נכון, גם מאוד מעריך אותה על זה. אגב, מאוד מעריך את נשות החינוך, אנשי החינוך יהיו טוב, כאילו כמה ביקורת שתהיה לנו עליהם, אנחנו מעבירים אצלם עדיין הרבה ילדים בידיים, והם עדיין בסך הכל עושים עבודה שהיא בסדר. כן. במינימום בייביסיטר, במקסימום נכנס לו משהו. באמת, אני אומר. כן, באמת. אבל בסופו של דבר הם פשוט שליחים של למעלה. נכון. לא למעלה הלמעלה הזה, הלמעלה של מי שעם הכספים. נכון. המחנכת שלי, רבתי איתה, איזה חודש וחצי לפני שעזבתי את התיכון באי שם, רבתי איתה על אותו נושא שבגללו עזבתי, ואנחנו מתווכחים, והיא כבר אומרת לי, טוב, אתה צודק. אני אומר לה, אוקיי, אני צודק, אז למה את לא עוזרת לי? למה את לא מצטרפת אליי? כאילו, אתה מחנכת שלי, תעזרי לי פה, אני מרגיש שכל הבית ספר נגדי. ואפילו לא מדבר על תלמידים, תלמידים היו מאחורה, היו איתי, כאילו, מרגיש פה כל המערכת נגדי. זאת אומרת לי, צור, שוב, אתה צודק, אבל אני עוד 3 שנים בפנסיה. אני לא מאבד את הקביעות שלי. אפילו לא בשבילך, אפילו לא, כאילו, אני אומר לה, אני ממשיך ומרחיב את המשפט, אפילו לא בשבילך, התלמיד שלי.
אפילו בשבילך המיוחד. כי יודעת מה? אני לא כזה מיוחד, עבור אצלה מעל 1,000 תלמידים. כן. ובטח שהיא רוצה לדאוג יותר לעצמה, מה שהיא רוצה לדאוג רגע לתלמיד שלה ברמה של החיים הכוללת, כאילו. אז יש את זה, ויש שיקולים, ואי אפשר גם להאשים, פשוט אפשר, לא יודע, אני זוכר שכשהייתי בליד, אז הייתה מישהי שהפרויקט שלה היה לעזור למורים עם כל העניין הזה של שחיקה במערכת החינוך. לא יודע מה קורה עם זה, אבל מורים ממשיכים להישחק. אין מענה לדבר הזה. פלוס, שלא נדבר על זה שכדי ללמוד הוראה, זה הפסיכומטרי הכי נמוך בכל המכללות והאוניברסיטאות. כן, שזה מבחינתי... מחפיר. ממש. למי אנחנו נותנים לגדל את הילדים שלנו? כן. כשעשיתי מחקר לפני ההקלטות, אז כאילו נתקלתי באיזושהי כותרת, איך להתמודד עם השחיקה בהוראה, וזה פשוט כאילו פיצץ לי את המוח, כי אני ראיתי את כל המורים שלי, לא כל, רובם פשוט שחוקים. איך אפשר ככה? כאילו, ועברו מספיק שנים מאז שאני הייתי בבית ספר, וזה באמת מדרדר משנה לשנה, כי זה ידרדר משנה לשנה כשאני עוד הייתי בבית ספר, ואני אפילו לא יודעת מה הולך שם, כדי להגיד. וזה מפחיד. כן. שתדעי שיש לי עוד 2 אחים קטנים, אז הם כבר בתיכון. אמא שלי מאוד אוהבת את המחנכת של אחי הקטן, אבל באופן כללי היא מבינה את הקטע של בית ספר. היא כאילו כבר עברה 2, היא עברה את אחותי הגדולה ואותי, ואני עשיתי להם בלגנים בבית ספר, ברוך השם, אז הם עברו רגע טלטלות עם זה, והם כבר הבינו שהם מבית ספר, כאילו תמיד גדלנו על זה שהחינוך מגיע מהבית. החינוך לא מגיע מהבית ספר, החינוך מי אתה מגיע מהבית. וזה גם איך תתמודד בבית ספר. ועכשיו עם אחים שלי הקטנים, נגיד אחותי היא מנגנת וזה הפורטה שלה, אז אתמול היה, סתם לפעמים יש איזה כאילו קונצרט שהיא צריכה לנסוע אליו, או שבצהריים יש לה איזה נסיעה לאנשהו, או איזה סיור עם החבר'ה של המוזיקה מהקונסרבטוריון. ואמא שלי תגיד לה, כן, אל תלכי בית ספר. אל תלכי בית ספר היום. או גם כשאת חוזרת מאוחר, תשני, אל תלכי בית ספר מחר. מה כבר את יכולה לפספס? מה לעזאזל כבר את יכולה לפספס? היא ממש צודקת בעיניי. ועלינו זה לא היה ככה. כאילו, עלינו ישבו של חייב הולכת כל היום לבית ספר, וזה, אם לא, אתה תפספס ותפתח פער, והפחדות. זה לא, באמת, כאילו, לפעמים אומרת, עדיף לי שבכל מקרה אחותי הקטנה מתעניינת כאילו גם סדרות, היא הייתה מכורה לפלמח, בקטע היסטורי, ספרים, קוראת על נשים כזה גדולות מההיסטוריה, אז בכל מקרה מתעניינת בדברים האלה, וואלה, עדיף לי כבר שהיא תשב בבית לפעמים, תקרא את הספר הזה, או תראה את הסדרה המלמדת הזאתי, במקום שתלך לבית ספר, תריב לי עם מורות, כאילו, ותבזז את הזמן. זהו, וזו ההתפתחות של אמא שלך בתור דמות מחנכת. בטח. כי אתה מספר שאצלך ואצל אחותך זה היה מאוד, כאילו, יותר יחסית נוקשה מאשר היחס כלפי האחים הקטנים שלך. וזה מצחיק גם, כי האחים הגדולים שלי, שאין בינינו הפרש כזה גדול כמו אצלכם, גם הם תמיד אומרים לי, אמא ואבא היו הרבה יותר קשים איתנו. ואתם לא מבינים את זה, וכאילו, כן, אין מה לעשות, אני לא מבינה את זה, אבל החינוך גם משתנה, לא רק מילד לילד כאינדיבידואל, אלא גם כי השנים משתנות, וגם... נכון. וגם, אני יכול להגיד, נגיד, על ההורים שלי, הם הביאו את האחים שלי הקטנים בגיל יותר מבוגר, הקריירה שלהם כבר יותר מפותחת, הם יותר מבוססים, זאת אומרת, אם הם היו מביאים ילדים ראשונים בגילאים האלה, זה היה נראה אחרת לגמרי החינוך שלנו בכל מקרה, גם בגלל השנים, גם בגלל שהם מבוססים ויכולים לאפשר לעצמם יותר, ועדיין, כאילו, ועדיין קיבלנו, אגב, כילדים הרבה חינוך. להורים שלי היה חשוב הרבה יותר החינוך הבלתי פורמלי מאשר החינוך הפורמלי באיזשהו אופן, כי תמיד היו לנו חוגים. תמיד, כאילו, אני הייתי בקראטה מגיל מאוד קטן, ואז גם כדורגל, ואז כדורסל אחר כדורגל, וגיטרה היה שם מגיל מאוד קטן, וכאילו, מתמיד כזה. תנועת נוער, ארגון מנהיגות, כאילו,
מין הייתה דחיפה כן, תעשה עוד חוץ מבית ספר. כן. תעשה עוד, כי לדעת היסטוריה זה אחלה ידע כללי, אבל את הידע כללי שלי קיבלתי הרבה מאוד מטריוויה בנסיעות באוטו עם ההורים. היו משקיעים בזה, זאת אומרת, ובגלל זה אני אומר, החינוך באמת מגיע מהבית, הבית ספר, לצערי, זה מפעל לציונים. אני יודע שגם ספציפית היועצת שלי, ואם את שומעת את זה, אני מת שתשמעי את זה. היועצת שלי, רגע לפני שזרתי בית ספר, אמרה לי ולאמא שלי בפנים, לא מעניין אותי מה אתה עושה אחרי בית ספר, לא מעניין אותי שאתה מנגן, לא מעניין אותי שאתה מדריך, ולא מעניין אותי שאתה בארגון מנהיגות, אתה פוגע לי בממוצע. וואו, איזה משפט איכס. זה גרוע. מה זה? זה גרוע. מאיש חינוך. איש חינוך, מה זה מרכאות? גועל נפש. אז, כאילו זו החוויה האישית שלי מחינוך, אני יודע שעוד הרבה אנשים מתוסכלים ככה, ומרגישים שהם ציון, ומרגישים, כאילו, לפחות הצבא אומר לי את המספר. פה הם מנסים להסוות את זה, כאילו. כן. כן, זה יותר גרוע שהם פשוט לא מודיעים בזה. כן. וואי. זה באמת חינוך, זה מהבית הרבה יותר יושב בבלתי פורמלי, אני חושב שזו הסיבה שאני נמצא בבלתי פורמלי. וזה מעניין, כי כן פגשתי מורים שהיו לי כמורים לדרך. יש לך מורים כאלה? אחד בלבד. אחד? ספרי לי. כן. הוא היה מורה שלי למתמטיקה, ובשנים עבר הוא היה גם המחנך של אח שלי, והמורה למתמטיקה של אחותי. ולא יודעת, כאילו, היה עליו דיבור בבית, וכזה, אמא שלי התלהבה ממנו, ואח שלי גם מאוד אהב אותו, וכזה, הייתי שומעת שהוא מאוד עזר לאחותי במתמטיקה, ואז פגשתי אותו באמת, ואמרתי, וואלה, בן אדם אגדה. הוא מדבר איתך, לפעמים הוא ידבר איתך בשיעורים על דברים שלא קשורים בכלל למתמטיקה, מלמד אותך פאנצ'ים על החיים, דברים כאילו שהם באמת תורמים להתפתחות שלך, לא רק במתמטיקה. מתמטיקה, לא יודעת, בקושי הייתי מגיעה לשיעורים, והוא היה כל הזמן, מיתר, איפה את? בואי, תלמדי משהו, בואי תשבי רק בכיתה, כאילו, אני אעזור לך, אני אעשה לך שיעורים פרטניים, כאילו, באמת ראו שאכפת לו גם שאני אלמד, וגם שאני אלמד להתמודד עם כל שאר הדברים. לא רק לבוא כי אין ברירה או כי צריך, לא. בואי, אני אעזור לך להתמודד. לתת לך חוויה טובה גם. כן, לתת לך חוויה טובה, וזהו, פשוט בן אדם שאני מאוד מאוד מעריכה. מאוד מעריכה. לגמרי, זה לא פשוט להיות מורה כזה. אני זוכר שהיה לי מורה לאזרחות גם, בדיוק כשעברתי בית ספר, והוא היה, באופן ממש מפתיע, הוא היה בן 24, אז כזה, רגע, איך יוצא שאתה מורה ובן 24, רק כבר מורה, כאילו. לא משנה, סיפור, נפצע בצבא, עניינים, אבל זה שהוא היה ככה קרוב אלינו בגיל, אנחנו היינו בי"ב. זה שהוא היה ככה קרוב אלינו בגיל, זה היה אחד המשחררים, הוא המורה היחידי שבאמת הרגשנו שבא, מדבר איתנו, יושב על השולחן, יושב על המשענת של הכיסא, whatever, כאילו, באמת ברמה רגע של החברי, הוא נראה צעיר, זה מישהו שהייתי פוגש אותו כסתם מרכז גרעין שלי, מרכז כן שלי, שזה כאילו לא הרבה מעליי. בזמנים שלה זה נראה, וואו, כאילו, אני בן 17, אתה בן 24, בן אדם. והוא היה הכי מדבר איתנו בגובה העיניים, ואני זוכר שבאתי אחרי שהחבר'ה שלי בבית ספר הקודם היו אמורים לגשת לאזרחות בקיץ של י"א. ולא ניגשתי איתם, כי עברתי בדיוק בית ספר בסוף י"א. אבל מה כן, למדתי את כל החומר, הייתי מכיתה י' וי"א למדתי אזרחות. אז בי"ב הוא אמר לי, יאללה, תבוא, אתה ניגש כבר את החורף, שב, תלמד לבד, זה הפרקים, זה מה שמשרד החינוך העביר, את הרוב אתה יודע כבר, אם אתה צריך עזרה, אני פה, תעשה את זה בעיקר כשזה במקביל לשיעור שלנו, ואז אם אתה צריך עזרה, תבוא, תבקש עזרה, תחזור ללמוד, אם אתה צריך פרטני, אני אשב איתך, העיקר תיגש, והייתי תלמיד יחיד שניגש לבגרות הזאת בחורף. העיקר תיגש, ניתן לך הזדמנות, אתה יכול גם בקיץ, מה אכפת לי? כאילו, לבוא לקראת, כאילו, למה, גם מבחינתו לדעתי, למה שאני אחזיק את הילד הזה עכשיו פה שנה שלמה,
שתהיה לו רק אפשרות אחת להיבחן, והוא כבר יודע את כל החומר? בשביל מה? נכון. זה לזהות איפה אפשר לקדם את הילד, איפה אפשר להשתמש בחוזקות שלו לטובתו. נכון, ובבית ספר רגיל זה לא היה קורה. נכון. אגב, בבית ספר שעברתי אליו, פתאום ראו אותי גם בזה שאני יודע לכתוב ולדבר. פתאום ראו אותי גם בזה שאני יודע לנגן. פתאום ראו אותי גם בזה שאני יכול להיות פעיל חברתית. פתאום ראו אותי. אז אני אגיד לך, אתה יודע, אצלי בבית ספר, הייתי בלהקה, הייתי בשומרי מסך, במגמת תיאטרון, עשיתי כל כך הרבה פעילויות שהן קשורות לבית ספר, שהן כאילו לא הלימודים עצמם, ושלחו אותי לגוגל, ושלחו אותי לימי אורט, וכל מיני דברים כאלה, ומאוד התגאו בי, והלכתי ועשיתי הצגות, ושרתי שירים, ועשיתי הופעות, אבל אחר כך שחזרתי לכותלי בית ספר, אז הרגשתי שאני אפס ושלא מסתכלים עליי בכלל, כי הציונים שלי לא הספיקו, ואני לא אשכח איך בסוף כיתה י"א, יש יום הורים עם המחנכת ועם אמא שלי, והמחנכת אומרת לי, תקשיבי, אם את לא... יש מצב שאת לא עולה כיתה. אז אני כאילו, בתוך תוכי אומרת, בסדר, אני לא עולה כיתה, אני פשוט כאילו לא אמשיך בבית ספר. זה מבחינתי היה הנקודה, אבל מה שהצבן אותי, זה כבר שנתיים אני לא מגיעה לבית ספר. עכשיו את אומרת לי את זה, רגע לפני כיתה י"ב, ואני לא אשכח איך כל הקיץ ליוותה אותי התחושה הזאת של, יש מצב שאת לא עולה כיתה, ואז ביום הראשון של י"ב, כאילו, גם המחנכת לא יצרה איתי קשר כל הקיץ, וזה משהו שמלווה אותי. ברור. ומגיע היום הראשון של הלימודים, ואתה יודע, כל הי"בניקים, חולצות לבנות, ועם המשפטים, ומחזור י"ט, שליטה, וכל מיני כאלה. ואני מגיעה, ואני אומרת לעצמי, מה אם עכשיו אני מגיעה לבית ספר עם כל השכבה, ועם כל החברים שלי, עם הסלוגנים והכיף של השמיניסטים, ואז אומרים לי, את בכיתה י"א, שוב. כן. ואני זוכרת שהמחנכת שלי, היא נתנה איזושהי התייחסות כל כך מינורית וקטנה באותו יום לשיחה שלנו לפני הקיץ, וזה פשוט היה תלוש בעיניי. את לא יוצרת איתי קשר כל הקיץ, אחרי המשפט שדפקת לי, כאילו, את לא בטוח תעלי כיתה, כאילו, איך זה מראה על אכפתיות? היא הייתה גם רכזת שכבה, לא רק המחנכת שלי. אז איפה זה מתחבר ואיפה זה יושב כאילו, שנתיים אני תחתייך. את לא רואה ולא אמרת כלום ולא היה לך אכפת. אבל פתאום, כשזה אומר שאני לא עולה כיתה, אז זה משנה לך. פתאום זה ניכר להם, יודעת, זה סתם, זה כנראה במאחורי הקלעים, ישיבת ציונים. בדיוק. ישיבת ציונים, ולמה יש פה תלמידה שהציון שלה בהגעה הוא 0 או שואף ל-0. יש לי חבר מאוד טוב, שזה גם הסיפור שלו. הוא עבר איתי לאותו בית ספר באותה תקופה, וזה בדיוק הסיפור. הוא לא הגיע לבית ספר איזה 1.5 שנתיים, פתאום נזכרו לשים אליו לב, פתאום, עכשיו ברור, בגיל יותר מבוגר, היום אנחנו יודעים להגיד, זה הייתה זעקה לעזרה, זה היה כאילו בואו תראו אותי, והמזל שלנו, של שנינו אגב, זה שההורים שלנו ראו אותנו. ולא היו מוכנים לוותר על זה, לפחות על חינוך כלשהו, על תלמד משהו. אמא שלי באיזשהו שלב אמרה לי כאילו, צור, אל תעשה בגרות, הכל טוב, רק תסיים עם 12 שנות לימוד, כי זה באמת ידפוק אותך אחר כך. כן. והיא צדקה. אגב, זה באמת הדבר היחידי שאם לא מסיימים, דופק אחר כך. כן, זה גם היה מאוד חשוב להורים שלי. ואגב, כששוחרר ממני עול הבגרויות, עשיתי אותה מה זה טוב, איזה כיף, כאילו... וזה גם חלק מהעניין, שחרר, אם יש לילד משהו שקשה עליו, שיושב עליו, שחרר, לך עם זה רגע. והיכולת, כאילו לפעמים אין מה לעשות, הילד פשוט נבלע במערכת. הוא נופל בין הכיסאות, וזה בדיוק את, וזה בדיוק אותו חבר, וזה עוד כל כך הרבה ששותפים לחוויה הזאת של לא ראו אותי לרגע, לא המחנכת שלי, ולא אף אחד אחר מהבית ספר, לא ראו אותי, וזה אולי השלב הכי קריטי. בהקשר הזה,
יש בכרמיאל את תיכון עמדה. בתיכון עמדה יש איזה 4 מחנכים ומחנכות בכל כיתה. וואו, זה המון. זה המון. אבל זה כאילו, זה נשמע... כן, הם גם לא כיתות של 40. נכון. הם כיתות של איזה 20, 25 תלמידים. היחס האישי שם הוא מאוד חשוב. זה תיכון של ת' עד י"ב, זה השלב ההתפתחותי, זה השלב ההתעצבותי. זה השלב של לשבור מלא גבולות. אנחנו צריכים שם אנשי חינוך טובים שיחזיקו אותנו. לא שיחזיקו אותנו ולא יתנו לנו לזוז. שילוו אותנו, שיהיו איתנו, שיתנו לנו לעשות שטויות ויבנו אותנו משם. כן, מעטפת בריאה. נכון. 4 מחנכים בכיתה, פתאום נשמע, וואו, הלוואי שלכל ילד היה 4 מחנכים, 4 אנשי חינוך, שהם איתו במסגרת הפורמלית שלו, הקטנטונת, הכיתה, והוא יכול לפנות לכל אחד ואחד מהם, בואו יש לו את העיקרי שלו, הוא יכול לפנות לכל אחד ואחד מהם, לעצה, לבקשה, ללא נעים לי, איזה עולם, איזה כיף. 4 זוגות עיניים, כן. 4 זוגות אוזניים. כן, כן. 4 זוגות ידיים, ולסתירות, לכפות שמקבלים כתלמידים. או שזה רק אני קיבלתי כפות מהמורים שלי. כנראה. סתם, לא חוויתי מכות במערכת החינוך, הפורמלית לפחות. טוב, אנחנו מגיעים לסיומנו. וואו. דיברנו הרבה היום. אבל שורה תחתונה, חינוך, אנחנו תמיד מתחנכים. מהרחם עד ליומנו האחרון. האמת שפחות דיברנו על השנים אחרי הגיל שלנו. חינוך חלק ב' זה בדרך. מה? חינוך חלק ב' זה בדרך. אני בעד. גם בעד. יש לי המון מה להגיד על חינוך תמיד. וכן, חינוך בלתי פורמלי הוא פשוט חלק בפאזל. הוא חלק משלים בעיניי למערכת החינוך האמיתית. ואני חייבת להגיד שנכון לשנת 2022, תקציב של החינוך הבלתי פורמלי היה 0.5% מתקציב החינוך הכללי. מה? כן. זה כלום. אז כאילו, תקציב החינוך קודם כל הולך לבתי ספר, מועצות, הכנה לצבא, ואז זה מגיע לתנועות נוער, מחלקות נוער עירוניות, וכאילו, לאט לאט זה מתחיל להתמסמס. יואו, אני בשוק. תקציב החינוך, חייבים להסתכל עליו שוב. וואו. חייבים להסתכל עליו שוב. מיתר, תודה. תודה, צור.